אלתרמן, כולם. אלכסנדר פן, רוט אורלנד. כולם ישבו. קפה כסית. כן, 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 כל החיים שלהם היו פה, וכולם גרו בסביבה הזו. זה היה הבית שלי, והיו מוקדים כאן, זה היה המרכז. זה ורובן מהצד השני שהיה, שם אני ישבתי פה, אולי פעמיים הכרתי את הבן שלו שם. הם גרו בגורדון בסוף שם, והיה לי קשר עם חברה שלי שההורים הכירו אז ככה קצת, אבל לא, אני פשוט עברתי והסתכלתי לראות מי. אז קודם כל אתם מכירים את השיר איך שותים כוסית בכסית, כן. נכון? ודבר שני, אלתרמן התגורר בשדרת נורדאו, וזה היה הבית השני שלו פה. והיה לי עוד משהו שרציתי להגיד, ניתק לי חוט המחשבה, אז